כבר מאוד מאמון במהלך כל השנה הזאת. למעשה את השנה הראשונה שאנחנו מציינים את ליבי, שאנחנו יודעים כמורה מתואבים חובים. ואני חושב שמגיע, באמת מגיע שפו לכל מי שאמן, כולל שחקנים, כולל גם אני לבן מנהלים שהיה במקרה הבא, וכמובן הגורמים האימונים שתכף נדברו. אנחנו עושים שי קטן, אנחנו נתראה קודם כל את השחקנים. לא מודעים לזה, כן, אתם לא מודעים לזה. יש את החומר בו אחד אחד, ויש לנו פה משהו ממש חמוד שאנחנו מעניקים. עוד דבר בעקבות ההצבעה שעשינו. לא, לא, לא. אל תשרוף. אנחנו כן נרצה להעניק משלוש תעודות למעשה. קודם כל, לראש העיר, שאני עולה לזרח. וזאת התעודה. אנחנו, לא כמו הפעם הקודמת, פעם. באמת, אני מקווה שכל השערים יתנו מענה לכל הדברים שיש משרד פנייה ועכשיו איזה קהילה ולכל הדברים שבאמת אנחנו נצטרך, אנחנו נותן להם את המענה ואני מקווה שגם ראשי ערים אחרים יתנו את המענה כמו שאתם מקווים, כל הכבוד. אני לא רוצה להישאר להיכנס לביטחון. אתה אומר לי משפט שהוא מאוד חשוב, דיברו איתי לפני, היה במקרה גם בהרצליה, אז אמרו לי אולי תתמודד שם בהרצליה שהמקום הוא טוב, לא חסר כסף, אין לך את האתגר הזה. אני אומר תמיד, כדי שיהיה טוב לאדם שיבוא מאיפה שהוא נמצא, מהמקום שהוא נולד בו, משם הוא יכול רק להועיל ולעשות. אני חושב שבאמת לראות את האופי הזה היום של השחקנים, לאורך תקופה מאוד ארוכה, שהם באו ומשהו שמבחינתנו שנים מעורבים, שמחתי. כי אני חושב שבספורט זה משהו חינוכי, יש בו גאווה, יש בו חברות, יש היכרות טובה. אתה רואה באמת הקבוצה משחקת במקום של אחד עם השני, והחיבור הזה להיות ביחד כולה, לפעמים מעבר לספורט. החיבור הוא חשוב אצל האדם, בבריאה של האדם. בשביל לראות את האחר, לראות את השונה בחברה, אני חושב שזה ערך עליון בבני האדם בהיסטוריה של האומה הזו. נסתכל על האומה הזו לאורך כל ההיסטוריה, רצו להקיע את האומה הזו. איך האומה הזו צריכה לשרוד לאורך ההיסטוריה? בזכות האמונה. האחדות, הנתינה, לעזור. אני חושב שמגיע לכולם, בכל מקום, לא משנה מי זה יהיה, כדי לתמוך ולעזור, כי זה הרצון שלנו מבחינתנו, במקרו בסוף, להגיד, הנה עשו מעשה באנושות שהוא טוב לכולם. אני חושב שבאמת לראות את הפורום הזה, תמיד הם נהנים, את הספורט שלהם, באמת אני רואה את הגינות שבהם, והכל בנועם. כשאני אומר ספורט זה דבר חינוכי, התרבות זה חינוכי, אני רואה את זה פה, אני אחל לכם בהצלחה. ואנחנו נתחיל כברת דרך ארוכה, אנחנו הדרך שלנו פתוחה, פתוחים תמיד, והבית שלנו ביחד איתכם. נתחיל לכם בהצלחה. שניתן לסייע לנו לפני שבאנו לפעמים אחרים, זה הגעים לדבר.
יעקב טהרה שהוא בעצם מהם גרים אחר. ומאחוריו יש קבוצה די גדולה של עושה למענה. יש לו גם אחר. מה? גם אחר. כן. זה מה ששמעתי ביוטיוב, זה פעם שולח להם, כי... זה השנה שבאת פעם פעם. כמה שאלה, הלחסתי את זה, באמת גאווה שיש להם קבוצות כאלה בקהילה, שכמו שאנחנו גם אומרים, הוא בא לי באמת מגבריה. וקצת מאחורי כל האמון הזה, תגיעו לגזרה שלי. שבת שלום. עשינו הצבעה, אני שחקן הוגן ושחקן מתשוייר. כבר מתריתו רק שני אנשים. אגידים לו משהו, בסדר? זה סמלי. יש לו ערך. יש לו ערך בהמון ערך. רק ניתן לו עכשיו להעניק את שני הדברים האלה. שחקן הוגן שלנו. פולים. תוך כדי תנועה במערכת כל המשחקים, הכנתיבות, הכיסאות שאומרים לנו כאן, המים, באמת עשה המון דברים, וגם במשחק הוא לא היה להיות שומרים על שום דבר, ואני חושב שאני מגיע לו לגבי הזה ובכל הפיצה הזאת. שחקן העומס ושחקן מצטיין, שחקן שהגיע 100% מהמשחקים, נתן כל מה שלו במערכת כל המשחקים האלה, שמר על אותו, אני נקרא סטטוס, לאורך כל המשחק לא היו נקודות ברמה מאוד גבוהה, ורובנו בחרנו את יעקב. אגב הוא אחי, מי שלא יודע. תודה רבה, שלום שלום. תודה רבה. I'm not bad.